שלום וברכה צופים יקרים, בעשרת הדיברות נאמר, לא תגנוב, כולנו יודעים את הדיברה החשובה הזאת. לכאורה לפעמים אנחנו מסתכלים, לא תגנוב, מה קשור אלינו? זה מתאים לרוצחים, עם אקדח, מתאים לשבט זולו אולי, לא יודע, אדם נורמלי גם גוי, לא גונב. חפץ חיים מביא סיפור מצמרר על יהודי אחד ש... באזור שלו פעם לא היה הרבה פרנסה והם היו צריכים לפעמים לצאת למקומות מרוחקים בשביל ללכת לעבוד, להביא פרנסה למשפחה שלהם. אותו יהודי עזב את המשפחה שלו, הלך למקום מרוחק. 5 שנים הבן אדם לא היה בבית. מדי פעם היה שולח כסף למשפחה על ידי שליח בשביל שיהיה להם איך לחיות. אחרי 5 שנים הוא שולח למשפחה שלהם מברק. שסוף סוף הוא רוצה להגיע הביתה, לבקר, לראות את המשפחה, התגעגע אליהם מאוד. הילדים שהוא עזב אותם בגיל קטן מאוד, כבר כולם גדלו אחרי 5 שנים, לא ראו את אבא שלהם. וכולם חיכו ליום המיוחל. הגיע היום המיוחל, הילדים לבשו יפה, התלבשו כמו אירוע והלכו לכיוון הנמל בשביל לחכות לאונייה שתגיע, לחכות לאבא שירד. הם מגיעים לשם, מחכים מספר שעות, והנה מרחוק הם רואים את האונייה מתקרבת אליהם. איזה שמחה, איזה עושר. באמת, האונייה מגיעה, מתחילים לרדת אנשים. ואיפה אבא? ופתאום רואים את אבא נמצא למעלה ומתחיל לרדת. איך שהוא יורד, שוטר עוצר אותו, אומר, איפה הפספורט? מביא את הפספורט, אומר, אתה משה כהן? כן. שכחת שיש לך חוב בסופר, איפה שעבדת שם? כמה גרושים? אומר לו, יו, איך שכחתי מזה? אומר, אני מצטער, אתה לא יכול לרדת. בבקשה, תיכנס בחזרה, תחזור לשם. אדוני השוטר, אני מתחנן אליך, זה סך הכל כמה שקלים, תיקח 100 דולר, קח 1000 דולר, תן לי לרדת את המשפחה שלי, לרדת עם 5 שנים. אני מתנצל, אין לי אפשרות, תעלה בבקשה בחזרה, תחזור בחזרה ותשלם את זה. אני רוצה לראות את הילדים שלי, ילדים למטה, אין מה לעשות. אומר החפץ חיים, לפעמים אדם מגיע, אחרי 120 של השנה של האדם, אדם מגיע לעולם האמת, והוא... עבר פה איסורים קשים, הלך לבתי כנסיות, הלך לשיעורי תורה, עשה חסד, ניסה לעשות מה שהוא יכול בעולם הזה, לעבור אותו בשלום. הוא מגיע למעלה, פתאום אומרים לו, ידידי היקר, שכחת שיש לך חוב אצל ראובן? אצל שמעון? 5 שקל שכחת פה, 10 שקל ממנו? איזה בושות זה? דורך, מה אדם יגיד? אני אשלם לו, איך תשלם לו? אתה צריך לחזור בחזרה? לא, ריבונו של עולם, בבקשה ממך, לא! אין מה לעשות, אתה צריך לחזור, להחזיר לו. לפעמים באדם לוקח משהו מחבר שלו, בלי לשאול אותו רשות. הוא בטוח מסכים לי, החברים טובים, גזר. לפעמים אדם הולך למכולת שמכיר אותך ויצא לך שם 8.80, ויש לך 8.5. הוא אומר לך, קופאי, חבר שלך, מחר תביא 30 אגורות. אין בעיה, בשמחה, תודה רבה. איפה 30 אגורות? פרחו מזרחונך. וכל מיני ציפורים כאלה קטנים, אדם ניצא בעבודה שלו, ובזמן העבודה, במקום לעבוד, הוא עושה טלפון לחבר, היא עושה טלפון לחברה, לוקח עטים, לוקח כל מיני ניילוניות, דפדפות, יש לו הרבה כסף. לא מספיק שזה גזל, לפעמים האדם יכול להגיד, יש מצווה, זה השיר הזה, מצווה לגנוב אותו. זה גזל? יש פה, זה, כמה יש פה? אז מה אם יש פה הרבה? מותר לקחת הביתה? אדם הולך לסופר, היום שקית עולה 10 אגורות, הוא לוקח, שם בצד. גזל, השטויות זה המצאה של המדינה בשביל לקחת כסף. זה מה שביקשו, זה גזל. אדם הולך לפעמים מצוי בפיצוחיות למיניהם, הוא הולך, יש שם הכל מסודר יפה, פיצוחים השקדים והבוטנים וכו'. והוא עובר, לוקח קצת מזה, לא בזה בחר השם, לא בזה בחר השם, אוכל ואוכל ואוכל. מה אתה עושה? אני טועם. מה אתה טועם? הוא לא מתכוון בכלל לקנות. הוא טועם. גזל, עובר איפה שהחמוצים, אוכל מלפפון, אוכל זית, גזל. למה שאדם כל כך מתאמץ בעולם הזה, בסופו של דבר הוא יגיע אחרי 120 ויגידו לו, הלו, סגור, תחזור בבקשה, יש לך חוב. לא, ריבונו של עולם, בבקשה ממך, אין מה לעשות, תחזור בחזרה. ובכדי להינצל בדבר הזה, אדם צריך גם להגיד, ריבונו של עולם, אני מוכר לכל אחד ואחד שגזל ממני. מה הוא מרוויח מזה? שאתו אחד... לא יצטרך לחזור בגלגול, כי מי שגנב ומי שנגנב ממנו צריך לחזור לגלגול, כי איך הוא יחזיר לך? הגוזל והנגזל. אדם שאומר אני מוחל לכל מי שגנב ממני,
ממילא הוא פטור לחזור לפה בגלגול. אותו אחד שגנב, הוא לא פטור מהגזל, הוא יצטרך להביא ליורשים שלו. אבל אדם שאומר, אני מוכל, יצאת מזכאי. קודם כל, עלינו למחול לכל מי שגנב איתנו, ביודעין, לא ביודעין, אישי, לא בכוון, לקח בלי רשות, דברים כאלה, ולהיזהר בגזל. כמה יהיה צער לאדם שאחרי 120 הוא יבוא ויראה על דברים כאלה שנכשלנו? על דבר כל כך פעוט, על עת, על קשקוש, על משהו קטן, לבוא וחלילה בסוף לחזור שוב בגלגול? אף אחד בוודאי לא רוצה את זה. כל אחד ואחד מאיתנו ינסה לשים לב. אתה נמצא בזמן עבודה, אתה נמצאת בעבודה, אתה, השעות שלך שייכות למעביד. הזמן הזה מוקדש לעבודה. אם יש לך אישור לעשות טלפונים, זה הכל בסדר. אבל ברגע שאתה עושה את זה חשבון העבודה, זה גזל. רצון שנזכה בעזרת השם, שלא נבוש, לא נקלם, לא נקשה לעולם ועד. אמן, כן ירצה.